העיתונאי החדש לא חייב לעבוד בחברת החדשות של ערוץ 2 וגם לא בגלי צהל. בעידן הטכנולוגי והאינטרנטי כמעט כל אחד יכול להפוך לפובליציסט, לעיתונאי מסוג חדש, משוחרר מכבלים ואילוצים של מערכות חדשות. אחת הבלוגריות הפוליטיות ברשת היא טל שניידר, שמפעילה בלוג מצליח ששמו הפלוג. עיתונאים ופוליטיקאים עוקבים אחריו באדיקות. בוא נאמר לה שלום, טל שניידר, שלום לך. שלום ירון. בואי נתחיל מאלף, אחרי שעזבת את עיתון מעריב, מה, פשוט חשבת לעצמך, אולי אני אפתח בלוג פוליטי ברשת? באיזשהו שלב הבנתי שבלוג יכול להיות ככה מקום מפלט, גם לכתבות ולרעיונות שיש לי, דברים שבא לי לכתוב, שאין להם מקום בעיתונות, וגם אם אני מפרסמת משהו, יש מקום לשים את זה, וגם בשלבים יותר מאוחרים, הבנתי שזה בעצם גם יכול להיות הפלטפורמה עצמה שבה יפורסמו הסיפורים, נטולי עריכה, נטולי אורחים, נטולי בוסים ונטולי החלטות מערכת של מה כדאי למפרסם ומה לא, אלא רק לפי האג'נדה שלי. ומשם זה באמת. כן, אז באמת בואי תפצחי לי את סוד הקסם של הבלוג שלך. למה זה עובד כל כך טוב ברשת? קודם כל תודה. אני לא יכולה להגיד ש100% מהזמן זה כך, אבל בחלק מהזמן אני כן מנסה לעסוק בעובדות ופחות בדעות. אתה מכיר את החלוקה העיתונאית הזאת של פעם. נכון שיש לי גם דעתנות וגם דעות, אבל מבחינתי לפחות, אני חותרת יותר, אני מקווה, לסיפורים מבוססים על דברים שאני מדברת עם אנשים, או מקומות שהייתי, או דיווחים מהשטח, באירועים של פריימריז וכו', שלפעמים אפילו, אתה יודע, התמונות מדברות בעד עצמן. וגם בפיד של הפייסבוק ובפיד של הטוויטר, שאני חושבת שקלטתי בשלב די מוקדם יחסית לישראל, כי בארצות הברית עיתונאים עובדים ככה כבר הרבה שנים. לא הרבה, אבל מספיק שנים. אז פשוט שמתי את העובדות או את הדברים שאני רוצה להגיד בפידים, בפיד של הפייסבוק, כשבעצם עבודת העריכה שלי זה מה נכנס לפיד ומה לא נכנס, אם דברים לא נראים לי מעניינים, אז אני לא מכניסה אותם. ופה אתה רואה אולי בעצם את הדעתנות שנכנסת. כי בלוגים בלי דעתנות אין בעצם, זה חלק מהעניין. כן, אז את יודעת, מתבקש לשאול, אם אני דובר של מפלגה משמעותית, נגיד שאני דובר הליכוד או דוברו האישי של ראש הממשלה לצורך העניין, למה שאני אתייחס בכלל לבלוגרית? למה שאני אתייחס למי שאת רוב החדשות שהיא מייצרת, היא מייצרת ברשת ולא תחת איזושהי מערכת שהיא ממוסדת? אתה צודק 100%, יש כאלו שלא מתייחסים, ויש כאלו שגם בעצם לא נעלבים אם כתבתי עליהם משהו רע, ויש אחרים שלוקחים מאוד ברצינות את כל עולם הניו מדיה החדשה. אני חושבת שבמשרד ראש הממשלה, אם נתת כדוגמה, הם כן מאוד מודעים למדיה החדשה, ומשתדלים לשתף פעולה. ברור שהם מייחסים יותר חשיבות למה שכותב שמעון שיפר מאשר טל שניידר, זה בסדר. הדברים הם אחד ליד השני, והם גם משתנים וצומחים, אבל אחד הדברים שהדהים אותי כמעט מהרגע הראשון, בכל מקום באתי ואמרתי, יש לי בלוג, או אני פרילנסרית, ואני לא עובדת בשום מקום בעצם קבוע, אני פה ושם. וכולם לקחו את זה נורא ברצינות, ואפילו בלי להכיר אותי ממש טוב בהתחלה, מהרגע הראשון. טוב, אז זה הרגע ממש לעשות כאן גילוי נאות. אני מהעיתונאים שעוקבים אחרייך ועוקבים די באדיקות. יש בינינו גם סוג של מערכת יחסים עיתונאית טובה ופוריה. אני חייב לפרגן לך. איך כל מי שצופה בנו בתוכנית יכול לעקוב אחרייך? בואי תתני לנו את הפרטים. אני, ברגע שאתם תשדרו את הווידאו הזה ישר, אקליט אותו במחשב שלי ואשים אותו ישר בפייסבוק, וכל מי שבפייסבוק ובטוויטר שלי ישר יראה את זה ויכול להריץ את זה. הם לא יהיו תלויים בערוץ הטלוויזיה, אני מבטיחה לך, וגם לא בנייר הדפוס. טל שניידר, תודה. ירון, תודה רבה.